תרגילי RLC זרם ישר ממבחני מעט. תרגיל אביב 2010, שאלה מספר 8. בעיון נתון תרשים חיבורים של רכיבים חשמליים. מקור האנרגיה של החשמל הוא מקור זרם ישר DC. הביאו את המפסק SW למצב מחובר. בסעיף א' שואלים מה המתח בין נתקי הקבל C1 לאחר שחלפו כל תופעות המעבר. בסעיף ב' שואלים כמה אנרגיה יש בקבל C2 כאשר המתק נמצא מחובר זמן רב. עכשיו נתקו את הספקת האנרגיה החשמלית באמצעות העברת מתק SW למצב מופסק. שואלים בסעיף ג' כמה אנרגיה הפכה לחום בנגד R2. בסעיף א' שואלים מה המתח בנתקי הקבל C1 לאחר שחלפו כל תופעות המעבר. נסרטט את המעגל ונסמן את המסלול הזרם לאחר ש-SW נסגר ואחרי גמר תופעות המעבר. כלומר, הסליל במצב זה יהיה בקצר והקבל יהיה בנתק. קיבלנו מסלול זרם של מקור המתח US דרך נגד R1 ו-R2. המתח שקבל C1 יהיה המתח שנגד R2. נמצא אותו לפי כלל מחלק מתח, יש לנו שני נגדים שמחוברים בטור. לכן המתח בקבל C1 יהיה שווה למתח המקור US כפול הנגד R2 שעליו אנחנו מחפשים את המתח, לחלק ל-R1 ועוד R2. US הוא 42 וולט כפול R2 400 אום, לחלק ל-R1 100 אום ועוד R2 400 אום. נקבל שהמתח שקבל C1 הוא 33.6 וולט. בסעיף ב' שואלים כמה אנרגיה יש בקבל C2 כאשר המתק נמצא במצב מחובר זמן רב. הקבל C2 אחרי הרבה זמן יהיה מקוצר על ידי הסליל במקביל אליו, ולכן בגמר תופעות המעבר המתח של C2 יהיה 0 וולט. ולכן גם האנרגיה שלו, WC2, יהיה 0 ג'אול. עכשיו נתקו את הספקת האנרגיה החשמלית למעגל באמצעות העברת המדק SW למצב מופסק. בסעיף ג' שואלים כמה אנרגיה הפכה לחום בנגד R2. נסרטט את המעגל למצב זה. לאחר שתופעות המעבר הסתיימו, הקבל C2 מקוצר על ידי הסליל. בתחילת התהליך VC1 חישבנו אותו 33.6 וולט לפי חישוב בסעיף א'. לכן האנרגיה שקבל C1 שווה ל-C1 כפול המתח שלו בריבוע לחלק ל-2. הקבל C1 הוא 22 מיקרופרד כפול המתח 33.6 וולט בריבוע לחלק ל-2. ייתן לנו אנרגיה של 12.41 מילי ג'אול. כל האנרגיה שקבל C1 הפכה לחום בנגד R2, לכן בנגד R2 כמות האנרגיה שהפכה לחום זה 12.41 מילי ג'אול. אפשר לקרוא את הפתרונות של רוב השאלות ממבחני מעט בין השנים 96 עד 2020. פרטים אפשר לקבל בטלפון 050-69-333-10.